הצוות, אלה שנמצאים כאן בתוך המעגל, אלה שנמצאים בחדר הלידה, ורגע אחרי חדר הלידה, ורגע לפני חדר הלידה, וגם מהמון בחינות פה יש חדר לידה. וזאת הזדמנות גדולה לומר לך, יצחק, מעומק לב, מזל טוב גדול על הלידה של הבייבי הזה. בתוך התהליך הזה שהוא תהליך מרגש ומפעים, כי בהתחלה הגענו ועוד היו רק הרעיונות, עוד לא היו מילים, עוד לא ירדו לנייר. אחת החוויות הכי יפות שלנו בתוך התהליך זה שהיו המקום שאתה חצבת בתוך עצמך ככותב. ונולדו פה סיפורים על כמה מאבני הפינה במשק התקשורתי והעסקי שלנו. יש פה מראה גם לא פשוטה לאנשי העסקים המובילים היום. יכולים לקרוא את הספר ודווקא מהמקום הזה ללמוד שאפשר גם אחרת, אבל לא תיאורטית. על ידי מישהו שעשה את זה. אז בשמנו, ועם רננה, ועם לילך, ועם רינת, ועם צוות הדיגיטל, שתכף ככה יקבל לידיו את המושכות, בשם כולנו, להגיד לך תודה רבה, להגיד מזל טוב, להגיד המון תודה למשפחה התומכת. מכל המשעולים והשבילים הגלויים יותר והגלויים פחות, וכמובן לנכדים שיכולים להיות גשר לסבי ספר מדהים, שעכשיו הוא ייראה ויפרוץ קדימה. גם לחיים. לחיים. קודם כל אני רוצה להודות לקונטנטו, לך מתמל באופן אישי ולכל הצוות שהיה. גם רז שעזרה בכתיבה בתחילת הדרך, גם לילך שעסקה בעריכה, וגם לרינת שעסקה בהפקה של הספר, כל צוות נחמד, סימפטי ובהחלט משתף, כך שנותן לך גם כיף להשתתף בתוך התהליך. התהליך שלי היה מאוד מיוחד, באמת שהלכתי לעשות לימודי דוקטורט בטכניון. ובטכניון, כשהגעתי לשלב של התזה לדוקטורט, אמרו לי שם, תשמע, אתה עם מה שעשית, יותר טוב תכתוב ספר על הדברים שעשית, שאיזה תזה לאיזשהו דוקטורט דמיוני. ואתם יודעים, כטבעם של דברים, נשכח כזה, תשכח. ואז צלצלו לי מקונטנטו, אמנון ברזילאי צלצל לי, שאשתו עבדה פה, ואומר לי, תשמע, אני חושב שאתה צריך לכתוב ספר. ואתה יודע מה, נפלתי לי בסדר לכתוב. והאמת היא, זה אני מוכרח להגיד לך, שהרצף ששמרתי על הכתיבה הפתיע גם אותי. לא הייתי בטוח שאני מסער לזה, לכתוב את זה, זה לקח פחות משנה בכתיבה שלי, שלמדתי בכתיבה שלי. אז קודם כל תודה על הצלצול, כי בלי הצלצול הזה לא היה מלא בספר הזה. הוא היה מדרבן כזה לתהליך נכון מבחינתי. וזאת הזדמנות באמת גם להודות למשפחה, הם הכל חדמים. לא הרבה שנים. כל הסיפור. וסך הכל זה כיף, כי אתה רוצה בעצם להביע את מה שאתה רוצה מניסיון מצטבר של שנים. ואני חושב שהוא ישנו כאן, יש פה תובנות מאוד מרכזיות שלי לאורך השנים מהעבודה שעשיתי. יש פה סיפור הצלחה יפה, יש פה שותפים רבים. שותפים רבים, אני אומר, השותפים העיקריים שלי היו העובדים שהרבה פעמים נוטים להגיד להם שהם לא משתפים פעולה וודאי העובדים ומקשים בעיקר בארגונים כאלה שאני הייתי בהם, שזה בזק, רשות הדור, כלל הם קשים, אבל העובדים האלה כולם נרתמו והם עשו את המהפכות. אז אני שמח שהגענו לקצה. יופי. אז תודה לכולם. לחיים. לחיים.